אביגדור פלדמן נבחר לאחרונה כעורך הדין הפלילי הטוב ביותר בארץ בסקר שנערך בין חבריו הפרקליטים. הוא בן גילה של המדינה, נולד בתל אביב לאבא ניצול שואה ואימא עקרת בית, למד בבית ספר ממלכתי דתי, נשר לקראת סוף התיכון, הסיר את הכיפה וסיים בגרות אקסטרנית. אחרי השירות בצה"ל למד משפטים באוניברסיטת תל אביב והפך לאחד הפרקליטים המרתקים בנוף המקומי. הוא נשוי בשנית, אב ליותם בן 29, דוד בן 7 ושאול בן 2.5. אביגדור פלדמן, שלום. שלום, אילנה. הנה אני נכנסת למשרד שלך, אני צריכה עורך דין, יש לי סיפור לספר לך. מאיפה נתחיל? אנחנו נתחיל, אני אסתכל בך קודם כל, ואשמע אותך מספרת. אם כי כמובן הסיטואציה היא לא כל כך נכונה, כי בדרך כלל אני בא לבית הסוהר, לא באים אליי. אבל גם כאן וגם כאן יש דברים שפשוט לא תרצה לדעת. ודאי, המשחק העיקרי של עורך דין הוא איך לא לדעת יותר מדי. איך לשמוע באופן מסונן, איך לא לשמוע את הדברים שעלולים להגביל אותך. ואיך להתעלם מהעובדה שתוך דקות הבנת שאני לא מספרת לך את האמת. אה, זה כולם. זה, אין עם זה שום בעיה. אף אחד לא מספר את האמת. שזה לא ממש נפלא. אגב, לא החפים מפשע וגם לא האשמים. אף אחד לא מספר. שזה ממש נפלא. לקוח יודע שהוא לא אומר אמת, אתה יודע שהוא לא אומר אמת, השופט יודע שהוא לא אומר אמת, וכולם בסדר עם זה. אלה הכללים. המשפט הוא משחק השקר. ההבדל הוא שאתה בוחר את השקרנים האלה שלך, אתה הופך אותם ללקוחות שלך, אתה מתפרנס מהם, ואתה צולל עמוק לתוך התיק שלהם, לצללי השיר המופלא, כל אחד זכאי להגנה משפטית? נכון, אני לא בוחר את השקר, השקר הוא שקר שלו, אני בוחר לייצג את השקר, בדרך כלל השקר, אני שוב, אני מדגיש, גם החפים מפשע לא אומרים את האמת, זה לא אומר בהכרח שהוא אשם, אני מייצג את השקר שלו, אני מוסיף לו מהתבונה שלי, מהיכולת שלי, מהאסתטיקה שלי, שקר צריך להיות אסתטי, אם השקר הוא לא אסתטי, הוא ייקשל. וגם אם השקר הוא אסתטי, הוא עדיין שקר. הוא עדיין שקר, אבל אסתטי. שזה הופך את החיים שלך לנשף מסכות אחד גדול. החיים שלי הם נשף מסכות, אני לא פעם אחת מחפש את עצמי, מחפש את האמת, או מה אני בעצם עושה במקום הזה. מה אתה בעצם עושה במקום הזה? שאלה לא פשוטה, אין לי עליה תשובה קלה. אתה חי חיים שהם מבוזבזים בסופו של דבר. אתה חי חיים שאין בהם לא תועלת ולא הנאה ולא יתרון לאף אחד. זה עוד לא קרה לי בחיים. שתי דקות אחרי שמתחיל ראיון, רואיין אומר לי, אני חי חיים שאין בהם תוחלת. לא החיים הכלליים שלי, אבל חיי המשפט, חיי המשפט הם חיים ללא תוחלת. הם חיים מבוזבזים, הם הרבה כוח שמושקע לשווא, הם הרבה השקעה, וכמו שאמרת, ואני מסכים, בשקר. עכשיו, זה מסביר לי, למה לקחת על עצמך את התיק של משה קצב? תסבירי. אם ממילא אתה אומר החיים הם שקר, אז לקחתי עוד שקר אחד לייצג. זה לא עוד שקר אחד. בואו לא נדבר על תיקים תלויים בלקוחות חיים ונושמים. בואו כן נדבר, אני אגיד לך למה. משום שכשאני ניסיתי לשבור את הראש ולהסביר לעצמי למה האיש שלקח על עצמו לייצג את סלימן אלביט בתיק חנית קיקוס, את מרדכי ואנונו, את הוועד נגד עינויים, את כל מי שהיה לו איזושהי עילה צודקת שאתה בכל נפשך האמנת בה, למה אותו איש הלך ולקח על עצמו לייצג את משה קצב. כן, השאלה איפה בנוסחה הזו טעית. האם טעית כשאמרתי שלקחתי רק תיקים שהאמנתי בהם? האם טעית כשאמרת משה קצב הוא חריג בתיקים הללו? אני לוקח תיקים מתוך איזושהי רעבתנות אינטלקטואלית, מתוך איזשהו רצון באמת להפגין יכולות עוסקים בעולם של שקר. התיק של סולימן אלביט, שהוא חף מפשע, אין לי ספק שהוא חף מפשע, עמוס בשקרים ובאי נכונות כמו כל תיק אחר. זה צריך לומר, זה הבדואי שהורשע ברצח ובאונס של חנית קיקוס. הוא לא רצח. הוא מאוד מסובך, הוא הורשע אבל בסופו של דבר ברצח, ולמרות כל הניסיונות שלך, אתה עדיין מדבר איתו בטלפון כל יום? כמעט כל יום. כמעט כל יום הוא מצלצל ושואל מה קורה, בקול רפוי, בקול חלש, בקול מלא תקווה. אני אומר לו, אולי תהיה חנינה, אולי שר המשפטים ימליץ. אביגדור פלדמן, את המשפט הזה שאתה חוזר ואומר שנים לגבי סלימן אלביט, אתה אומר, האיש הזה חף מפשע, מעולם לא אמרת, לפי דעתי גם לא תאמר, לגבי משה קצב. אני, רק לגבי סלימן אלביט, הוא התיק היחיד שלגביו, אני אומר, האיש הוא חף מפשע, ואני יודע את זה, ואני בטוח בזה. אבל בתיק הזה אחרים שיקרו, הפרקליטות שיקרה, בית המשפט שיקר, בית המשפט העליון שיקר. אתה בורח לי, אביגדור פלדמן, מהשאלה, למה אף פעם לא אמרת את המילים האלה לגבי משה קצב? א', משה קצב בסופו של דבר עשה עסקת טיעון, ובעסקת הטיעון יש בו הודעות בדברים שמבחינתי הם דברים חמורים ובעייתיים ביותר. הם שונים בצורה קיצונית מכתב האישום. תראה מה שאמרת, זה דבר מדהים מה שאמרת. אחרי שהצלחת יחד עם ציון אמיר להביא לעסקת הטיעון הזאת, אמרת, אין אמת, יש ראיות. האמת לעתים רחוקות מרימה את ראשה המכוער.
שזה לא אומר פרקליט שהצליח לחלץ את סנגורו, את הקליינט שלו מהתופת. זה אומר הפרקליט של או-ג'יי סימפסון, שיודע שהצליח להציל את הקליינט שלו. בעצם, אתה אומר לנו, אתם לעולם לא תדעו את האמת. אני אומר את זה בכל התיקים. אתה לא אומר את זה בתיק שסימן אל הביד. אני לא הייתי בלשכה של קצב, כשנכנסה א' או ב' או ג' או ד'. אתה כבר אמרת, אתה כבר אמרת את המשפטים האלה אלף פעם. ואני רוצה לדעת אם אתה כשאמרת את המשפט הזה, חברים, האמת לעתים רחוקות מרימה את ראשה המכוער, בעצם אמרת לנו, אני וציון אמיר וכל מי שעבד בתיק הזה, קברנו את האמת עמוק עמוק, אתם לעולם לא תזכו לדעת אותו. לא, אני אמרתי אמירה כללית, כמו שהתחלנו, אמרתי אמירה כללית על המקצוע שלנו. המקצוע שלנו הוא לא מקצוע שמחפש את האמת, הוא בוודאי הוא לא מקצוע שמוצא את האמת. זהו מקצוע מכוער של תחרות, של סיפורים, של הונאות, הרבה הונאה עצמית גם, והרבה הונאת האחרים, של כולם. של הלקוח, של עורך הדין, של התובע, של השופט. אני רוצה עכשיו לדעת אם יש רגע שבו נס שפע מסכות נגמר. ואתה אומר לעצמך, אני זיכיתי אדם אשם, אדם מסוכן, אדם רע. זה קרה לי יותר מפעם אחת. ומה קרה? בינך לבין עצמך. ביני לבין עצמי, אני, לפעמים יש מקרים שאני חושש, יש מקרים שאני מודאג, אבל אני ממשיך בדבר הזה. הבחירה היחידה העומדת בפניי היא לצאת מהמקצוע. אין אפשרות לנהל את המקצוע הזה. זאת אגב בחירה אפשרית. נכון. ולמה אתה לא נכון. מבטיח אותה? כי אני עצל, חלש, פחדן, לא יודע לעשות שום דבר אחר, עם שתי ידיים שמאליות, לא יודע כלום לעשות, כלום. אתה אומר, הסתלף, אבל אני כבר לא אהיה. לא, אני פוחד. אני פוחד מהעובדה שאני אשאר ללא המקצוע של יתים. אתה לא פוחד יותר מהעובדה שהאנס ששחררת עוד עלול לאנוס שוב? אוקיי, לעתים אני מתאהב את המקצוע שאני עוסק בו, אבל אני חרד מפני האפשרות שאני אשאר ללא מקצוע. אלה בחירות קשות מאוד שאני חי אותן. ואלה הרגעים שבהם אתה מתפלל שהילד שלך לא יהיה עורך דין? בהחלט. אני מאוד מזדהה, את מכירה את הנפילה של אלבר קאמי, את אותו בר באמסטרדם שיושב שם שופט ועורך דין לשעבר ומציג את הצד המתואב של מקצוע המשפט. הוא אחד הדמויות הכי קרובות לליבי. והצד המתואב הזה, אני תוהה איך אפשר לנתק אותו, להשאיר אותו מחוץ למפתן הבית, לחזור הביתה לשני ילדים קטנים, אמרנו אחד בן 7, אחד בן 2.5, ובעצם למדר אותו, לסגור אותו באיזה מגירה ולהפוך לאיש אחר? לא, זה משפיע. זה מרעיל, זה משפיע. תן לי דוגמה. אתה לא אישיות נקייה. תן לי דוגמה. אני לא אתן דוגמאות, אבל אתה לא אישיות נקייה. דוד בן השבע שאל אותך אי פעם שאלה על העבודה? הוא לא שואל, זה לא מרעיל באופן הזה, זה מרעיל מתחת לפני השטח. מחסם. זה מכה את היכולת שלך ליהנות, את היכולת שלך לחיות חיים אמיתיים. אין שקר, זה דבר נורא. ואתה חי עם השקר כי הוא מקצוע של שקר. ואין דבר גרוע יותר, מרעיל יותר את הנשמה מאשר שקר. עכשיו אני שואלת את עצמי, איך כל הטקסטים האלה שאתה עומד מאחוריהם פה, עולים בקנה אחד עם האיש שאתה גם הוא, איש העקרונות? זה הפיצוי. זאת אומרת, אני לפעמים מצליח לעשות עם המקצוע דברים טובים. דברים שהם של עיקרון, דברים שהם של ערך, של נורמה. זה סוג מסוים. בלי זה אני מניח שבאמת לא הייתי נשאר במקצוע. אבל המחשבה שהמקצוע יכול לעתים לא קרובות, לעתים מאוד רחוקות, אם אני חושב לאחור כמה פעמים באמת הועלתי, כמה פעמים עזרתי לאנשים, למיעוטים, לאנשים נידחים, לאנשים מעט מאוד. גם זה מעט מאוד. אני חוזרת. הצגתי בהרבה מקרים, הייתה לי הנאה עצמית, הייתה לי גאווה עצמית. אז זה מה שמעניין אותי. תשמע, אני יושבת מולך, ביום שבו אנחנו משדרים את הכתבה על משה קצב, ואתה מגיע יחד עם ציון אמיר כפרקליטו, ואתה יושב מולי, ואתה שולף באופן סלקטיבי, צריך לומר, קטעים מתוך חומר החקירה, ואתה מדבר מלא אזוז ולהט, ואני אומרת לעצמי, אני יודעת שבאותם רגעים ראשה המכוער של האמת מתחיל להרים את ראשו, והיא תזנק עליך בלילה, והיא תגיד לך, אביגדור, מה נהיה ממך? א', נעסוק רגע במשה קצב. משה קצב הוא לא האיש שתיארו.
הוא לא האיש שתיארו המתלוננים. הוא גם לא האיש שאתה תיארת. האיש, הוא לא האיש שתיאר כתב האישום. הוא גם לא האיש שאתה תיארת. הוא נמצא במקום אחר לגמרי, במקום שאני תיארתי, במקום אחר לגמרי. הוא, להבנתי, בלי שום ספק, אדם שנעשתה לו דמוניזציה קיצונית, מטעמים כאלה או מטעמים אחרים. לא היה כדבר הזה. הפגנות בכיכר העיר וכו'. עכשיו, בעניין באמת אותו רעיון שהייתי אצלה. בסופו של דבר, צדקתי, אילנה. צדקת כמעט כעורך דין. התוצאה. צדקת כעורך דין, כי בנשף המסכות הזה אין טוב ממך. נכון. משום שידעת לרקוד את הריקוד עם הראש המכוער של האמת, ולקבור אותה. אין לי תגובה. שזאת התגובה הכי מהדהדת שאפשר לתת. אין לי תגובה, כי היה מדובר באנשים חיים. מדובר באנשים שהם על קצה גבול המתח והרגישות בעניין הזה. ואנחנו בעיצומה של השיחה עם עורך הדין אביגדור פלדמן. אני רוצה שנראה כתבה קצרה על אחד הסיפורים האלה שמרתק אותה, כתבה שהכין יחד איתך יגאל מוסקו, הנה. יש לי משיכה לזירות רצח, כי הנה המקום הזה נראה תמים ושקט ונעים וכלבים מהלכים ואנשים מהלכים בביטחון, זו זירת רצח. ויש כאלה הרבה בתל אביב, פזורות ברחוב, בדירות, בדירות גג, בחדרי מדרגות, אנשים עוברים על ידם ולא יודעים שרוח הנרצח עדיין משוטטת שם. סוג של הפרעה. שלי. כן. בוודאי. מאיפה זה בא? זירות רצח זה דבר מרתק, משום שלפי התחושה שלי משהו נשאר במקום, משהו מהרצח שהרה בו נשאר במקום, ואפשר לחוש בו למי שיש לו חושים דקים ועדינים. הגן הרגוע הזה הוא אחד מזירות הרצח הראשונות בתל אביב. אוגוסט 1948, על אחד הספסלים, אולי הספסל הזה, ישבו דני ואילנה, ואז מבין השיחים הגיע אדם עם מקל, הוא היכה את דני על ראשו וגרם בסופו של דבר למותו, ותפס את אילנה, גרר אותה אל השיחים ואנס אותה. האיש הזה אחר כך, לכאורה, הזעיק את מגן דוד אדום, הזעיק את המשטרה, ושמו היה יעקובוביץ'. יעקובוביץ' היה אדם תמרוני, משהו, לא יציב, חי לבד, לא היו לו חברים, הוא היה מהשוליים. ואנשים הללו מאוד פגיעים לעיוותי דין. הוא נעצר, הוא הורשע ברצח, הוא נדון למאסר עולם, הוא לא ביצע את זה. לא הבנתי. אתה ממרחק של 60 שנה, קובע שעל סמך ההתנהגות, האיש הזה לא רק מפשע. ההתנהגות, הזרע לא שלו. לא נמצאו עליו כתמי דם, הזיהוי שלו לא היה זיהוי, אבל בית המשפט חיפש אשם, הרצח הזה היה רצח שהסעיר את תל אביב, פתאום העיר החביבה, הנחמדה, החמימה, פתאום חודר לתוכה כוח זדוני. חיפשו רוצח, מצאו את יעקובוביץ', הרשיעו אותו. עשרות עמודים על ההלכה המשפטית, תשומת לב מינימלית לעובדות. והעובדות הן שהוא אכן לא ביצע את הרצח. אמרו לי שהוא סיים את ימיו יעקובוביץ' בבית חולים לחולי נפש. לפי הבנתי, המקום קורא לרוצח. מקומות מסוימים קוראים לרוצח, מפתים אותו, בוא ותרצח, ואותם אנשים שמתפתים הם אלה הרוצחים. מה זה קורה לרוצח? הוא יכול לקרוא גם לי? כן. אם אתה מקשיב. גם אתה יכול להיות רוצח? לא, כל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה הזו, ולתת את התשובה בינו לבין עצמו. אבל זו שאלה שכדאי שכל אדם ישאל את עצמו.
תשמע, באחת הרשימות המבריקות שלך, והיו לא מעט כאלה, אתה כותב על עיוות הדין. ואתה כותב עליו בתור הגיבן, האישה עם הזקן, אלה שמסתובבים מתחת לשולחן צובחים בקולות דקיקים ומפחידים את הבריאים. אתה כותב על עיוות הדין, ואתה גם איתו רוקד איזה מין מחול מסובך. ואותי מעניין אם אתה יודע במשפט לזהות את הרגע הזה, שבו הנאשם, הקליינט שלך, עולה לדוכן העדים, אתה רואה את השופט מסתכל עליו בעין עקומה, אתה רואה את השופטת מתנמנמת, אתה יודע שהאיש הזה זה לא היום שלו, הוא לא מעיד נכון, הוא לא לבוש נכון, הוא לא מדבר נכון, הוא לא נראה נכון, הוא יורשע מכל הסיבות הלא נכונות שבעולם. אין ספק. אתה מסוגל להגיד לו את זה? אין לי למי להגיד לזה, אני ברשימה אחרת שכתבתי, כתבתי על ההסעות של אסירים. אסירים יוצאים מבית הכלא ב-4 בבוקר, נוסעים שעות ארוכות, מגיעים לבית המשפט ב-9, מותשים, הם לא מבחינים בין השופט ובין עורך הדין, הם נזכרים בילדות שלהם, הם אמורים לעלות על דוכן העדים ולספר את הסיפור האחד והיחיד שעשוי להציל אותם. ויש להם רק הזדמנות אחת. ורק הזדמנות אחת, ואין לזה סיכוי. המשפט לא נותן סיכוי לאף אחד. מי שמזוכה, ואני אומר לך את זה מניסיון, זה במזל. באותה מידה ניתן היה לעשות הגרלה. לקחת הזיכויים, אם אני זוכר נכון, השנה הם 0.02, לקחת 1,000 אנשים, 1,000 נאשמים, להטיל מספרים בגורל, לזכות שניים ולסיים. אתה אומר לי, זה המערכת הזאת יודעת לעשות הכל חוץ מלעשות צדק. אני חושב כך. ואתה יודע לזהות את הרגע הזה, אביגדור פלדמן, באולם בית המשפט, הרגע שבו עיוות הדין פתאום מתרומם, ואתה רואה אותו לנגד עיניך, ואתה רואה את זה עומד לקרות? אני רואה את זה כל הזמן, אני רואה את זה בחקירה המשטרתית, ואני רואה את זה בבית משפט, אני רואה את זה בתיקים שזיקיתי, ובתיק, למשל, בתיק רצח החייל אולג שייכת, ששם הואשמו 3 אנשים ברצח, שאין לי צל של ספק שהם היו מורשעים ברצח, למרות כל הסתירות. אלה שנעצרו בתחילת הדרך. עד שלפתע, פתאום, ביד גורל, שגם עשתה צחוק בדבר הזה, נמצאו האנשים שבסופו של דבר הואשמו והורשעו ברצח. אתה מסוגל לייצר איזה קשר אישי עם האנשים האלה? יש מקרים, כן, לא עם כולם, אבל יש מקרים, וזה לא משנה אם הם אשמים או חפים מפשע. לי נדמה שאתה שומר על עצמך ברוב המקרים. ברוב המקרים. יש מקרים לא רבים שבהם נוצר קשר שהוא מעבר לקשר מקצועי. כי לי יש איזו תחושה מהיכרות שלי איתך שיש הרבה מאוד מסכות של טקסטים, של יכולת ביטוי, של רהיטות, שמפרידות בינך לבין העולם, באופן כללי. זו ההגנה, כן. למה אתה צריך אותה? דיברנו על זה. בגלל זה, בגלל השקר? דיברנו על זה. כדי לא לפגוש את הדבר האמיתי? בגלל העונה עצמה. אבל זהו, שאתה פגשת אותה כבר, אתה יודע שהיא שם. ואני מתחמק מזה. אתה סתם מרמת עצמך. מתחמק, יכול להיות. בשביל לחיות מיום ליום? בשביל לחיות, לא מיום ליום. יש משהו בזה שקשור לבית אבא, ואם אני נזרקת לכיוון שגוי לגמרי, תגיד לי. בוודאי שקשור. אני הגרעין היחיד והאמיתי שפועם אצלי זה בית ההורים. זה הילדות שלי. והשואה השותקת, מה שקרה? גם השואה השותקת, גם ההורים, גם האבא, גם היחסים הלא מושלמים. כל אלה הם בעצם הדבר הכי חשוב. הדבר שעליו אני הייתי רוצה לעבוד, ואותו הייתי רוצה לתקן. את הצלקת. ואותו הייתי רוצה לסדר, כן. אבל היא לא מתקן. וזה גם לא בר תיקון. לא בר תיקון. גם שמעתי אותך אומר פעם שכל הטיפולים שעברת לא היו מאושרים. לא. וגם לא מי יודע מה פרודוקטיבי. נכון. ויכול להיות שזה מה שזרק אותי למקצוע הזה, שיש פה גם שתיקות ועונאות. ושלא מחייב אינטימיות. ושלא מחייב אינטימיות. אבל נגד אינטימיות. אבל האבהות המאוחרת היא סתירה מוחלטת לכל זה. ניסיון לתקן. היא הפתיעה אותך האבהות המאוחרת? טוב, כמה מפתיע זה יכול להיות, כשחושבים על זה. הפתיע אותי במובן הזה שאני מקווה שאני אוכל לנצל אותה, שזו הזדמנות שנפתחה לי. ואתה מרגיש שזה תחילתו של תיקון? אני מקווה. תשמע, אם התיקון יצליח, אתה תפרוש מן המקצוע. כן, אני מניח שהדברים יקרו בד בבד. אתה לא מתכוון להזדקן במקצוע? עורכי דין פליליים, רובם המכריע, מתים על הדוכן. אז כנראה שזה מה שיקרה גם לי. יש שאלה שאתה פוחד, שאלה שאתה תשאל את עצמך, שאתה פוחד מהרגע שתבוא? אני חושב ששאלות ששאלת, למה אתה ממשיך, זו השאלה הקשה. אתה אומר, אם רצית להפחיד כבר הפחדת. זו השאלה הקשה ביותר. מה הטעות הכי גדולה שאנשים עושים לגביך? שאני איש של אמת. וואו. תשמע, מזמן לא שמעתי תשובה עצובה כל כך. אם אתה מודע לזה ויכול להתמודד עם זה. להפך, אם אתה מודע זה עוד יותר עצוב. כן, טוב. מה הדבר האחד שחשוב לך שכן ידעו לגביך?
שאני טוב לב. אביגדור פדר, תודה רבה. תודה לך, אילנה.